סרטון חדש. והיום נראה לכם את הרובוטים החדשים שקנינו, גיבל וגובל. ובואו נראה מה הם יודעים לעשות. עכשיו הם פועלים. ובואו נקליט להם דברים. תגיד משהו? היי. תדברו, תדברו. דברו, דברו. כן, דברו. דברו, דברו. דברו, דברו. או, איזה חברים טובים. דברו, דברו. פיפי שישב נטח. אה, רוקד. נשמיע מוזיקה, לא שומעים. טוב, נראה לי שכבר עברנו על הכל. הוא יודע להקליט, הוא יודע לרקוד. גם הוא יודע לרקוד. כן, אבל הוא לא רוצה לעשות את זה. וגם הוא יודע להקליט. מה יש לך? דבר. דבר, דבר. דבר, דבר. טוב, אז פה נגמר הסרטון ויאללה ביי.